שלום, כאן מריה אלוני. היום אני רוצה לתת לכם טיפ קטן, אבל מאוד מאוד חשוב באפיון של דמויות. ויזואליות. מה זאת אומרת? כשאנחנו כותבים בצורה כללית על הדמות שלנו, מציינים איזשהם תכונות מאוד כלליות, גם זה תכונות גופניות, זה לא ממש מחבר על הדמות. אנחנו רוצים להיות מאוד ספציפיים ולהשתמש באלמנטים ויזואליים קטנים. למשל, איזשהם הבעות פנים מיוחדות. משהו במבט אולי של הדמות, משהו ביציבה שלה, משהו בלבוש שלה, אולי איזשהו פריט ייחודי שמאפיין את הדמות, דרך מיוחדת ללבוש משהו. האלמנטים הוויזואליים האלה לא רק מציירים את הדמות בדמיון של הקורא, הם גם מעידים על כל מיני דברים, על התכונות אישיות שלה. בעצם הקורא מסיק על סמך האלמנטים הוויזואליים האלה על האישיות של הדמות. למשל, אם הדמות שלנו יש לה לכלוך מתחת לציפורניים, אז הקורא שלנו יכול להסיק או שהוא עובד באיזושהי עבודה שהיא מלכלכת. אז אולי זה בן אדם המעמד הסוציו-אקונומי שלו הוא די נמוך. אולי הוא פשוט בן אדם מלוכלך. אם לדמות שלנו יש איזשהו שעון מאוד יוקרתי, מה זה אומר עליו? חפתים. תתפלאו, עדיין, במיוחד באירופה, הנושא של החפתים מעיד על מעמד חברתי. יציבה, האם הבן אדם הולך שפוף למשל, שזה אולי מעיד על איזשהו ייאוש, אולי על איזשהו דיכאון, אולי על חוסר ביטחון עצמי. תעשו לכם רשימה של אלמנטים ויזואליים כאלה שיכולים לעזור לכם לאפיין את הדמות שלכם ולהפוך אותה להרבה יותר מסקרנת, מעניינת, כזו שהקורא ירצה לשמוע עליה עוד. אני מאחלת לכם בהצלחה. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמינה אתכם להצטרף לקהילת הפייסבוק שלי, המכתבה, קהילה לכותבים, שם אנחנו מתרגלים אונליין כתיבה, מתייעצים, ואני נותנת שם עוד טיפים מהסוג הזה. אז הקישור לקבוצה מופיע מתחת לסרטון, נתראה שם.